אוקיי, שלום לכולכם, זה עוד הפעם ירון, המשלוח של קרח יבש מהספק Specialty Materials Incorporated במסצ'וסטס. אז זה משלוח שאנחנו אספנו אתמול אחרי הצהריים והגיעו אלינו עכשיו, היום בבוקר, ואנחנו מוכנים פה לאריזה. כפי שאתם גם רואים, כתוב פה בעברית אפילו, Dry ice must be stored at 18 Celsius, חומר בקירור עמוק, יש לאחסן במינוס 18. לא יודע מאיפה הם קיבלו את זה, אבל לפי זה שלהם, כל חבילה ארוזה ב-15 קילו של קרח יבש. אז זה משלוח שארוז טיפה שונה, זה כנראה מוצר אחר. טוב, כפי שאתם רואים, מאתמול עד היום, עדיין יש קרח בפנים. זה סוג אריזה שונה לחלוטין, אריזה מאוד טובה, סגורה טוב. מה שאנחנו עושים פה, אנחנו למעשה ממלאים אותו כרגע עד הסוף בקרח יבש, ואנחנו משתמשים בפלץ בכדי שייכנס לכל החריצים הכי קטנים של האריזה. אנחנו מוסיפים קרח, ממלאים אותו עד הסוף, מנערים את זה קצת גם ככה שייכנס לכל החריצים ולכל החורים, כמובן מבלי לפגוע במוצר עצמו. זהו, סוגרים את זה מחדש. אם יש יותר מדי אפילו, אז קשה לסגור את זה. בדיוק, זה נראה שסגור עכשיו. חבילות נסגרות עוד הפעם. מה שאנחנו עושים גם כן, משתמשים באקדח סטייפלר גן, לנעול את זה בצורה הכי טובה, וכמובן מעל זה אנחנו מוסיפים את הדבק שלנו, QTI, וזה הכל. נראה שהאריזה ארוזה טוב, היא היום הולכת לטיסה של אל על. כל חבילה כזאת היא מכילה 15 קילו של קרח יבש, זה מה שהספק החליט לעשות, וזה הכל. טוב, להתראות והרבה בריאות.